חברים, אנחנו עובדים עליכם. אז כן, אנחנו לא גלטנו למשחק השני במיקסים. במיקסים הפרק ההוא, כי אתם יודעים למה? כי אני אוהב לעבוד על אנשים, וזה למה עבדתי עליכם חברים. אני עבדתי עליכם. וזה, הנה עכשיו זה. ואנחנו נשחק רק תקיפה אחת. אפילו טיפה יותר, אני לא יודע, נסתר לי פה אחד חברים. נסתר לי פה אחד. בואו נעשה את זה מהר. משחק חדש. טוב. יאללה בואו נעשה עוד. בואו נלך לעוד משחק אחד ואחרון. אני יודע שזה הפרק קצרצר כזה. קצר, אבל אין מה לעשות חברים. תמיד מתמודדים עם קשיים חברים. תמיד מתמודדים עם קשיים. טוב, כן, אתם יודעים, אנחנו עוד נעשה פרקים של אני וזוהר למקרה שאתם מתעניינים. לא, כן, ראיתי שאתם די אוהבים את הסדרה. ודרך אגב תרשמו לערוץ זהו גיימינג, ערוץ די טוב, הוא יותר טוב ממני. הוא ערוץ ממש כאילו אני אוהב אותו, גם כי הוא חבר שלי, חבר טוב שעזר את הבית ספר. זו אחת הסיבות שנעשה לו אנסאב, סתם. איזה אנסאב לכזה מלך. טוב, אז כן, סרטון קצר. אני מודה שעבדתי עליכם. וכן. יאללה ביי. עוד לא ביי. אין פה עוד משהו? יופי. כן, אז יאללה, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה והקודם שהלאה. ווי. אנחנו נשדרג פה את שתי הקנונים. נעשה אין פה. טוב, אז יאללה, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה ומקלאש אוף קלאנס.